גגות ליליות, קולות משוגעים, הלהבות מההרס, סבל נפשי, פחד ודאגה בלב תמיד, המוח מותקף ואין שינה בלילה, מצב כזה באמצע היום, צריך גם לעשות דברים, בדרך אי אפשר לעצום עיניים מאחורי ההגה, בלי מחסה, בלי אוכל, אבל עובדים. כן, העולם כך בנוי, לא אכפת לו שצריך להחזיר חובות, הרקטות יסתיימו את הטיסות הליליות, ומהמק לא אכפת שאין עבודה, קברים לנופלים, בתי חולים לנחים, ולעניים מים וחיטה, תביעות משפטיות, פיתורים מהשחר, אבל הדבר החשוב ביותר, אתה עצמך אשם, שאין חסכונות, שאתה לא לובש כיפה, שאין סיועים והשטן הרוסה, שהתחשבו מלחמות, שלא החזירו חוב, הלך האוכל, דינים צצו את כל המיץ, מציאות בלי תוספות ובלי פיח, את מה שתראה בחלום אח שלי, אבל יש בעולם הזה דרך לשנות את המבט שלך על מה שקורה, פשוט שב לתוך מדיטציה ותסגור עיניים. מי אמר שלא אפשרי לשנות אשליות? אפשר למצוא תוכנית ולהנחות את המחשבות שלך, חשוב לבחור מקום שבו הלב יתנחם, ובשעה זאת תרגיש איך הכל משחק בצבעים חדשים, כשאתה מודה אפילו על הקטן, המציאות מבהירה כמו קיץ בגן עדן, כאילו היא מלאה בדיוק, פשוט חבק את הרגשות שלך, תן להם להיות, תראה איך העולם משתנה, אתה אמן הראשי בחיים שלך שיבנה ניסים, כשהחיים שלנו מתבצעים אנחנו יכולים לשנות, כשכל יום מתחילים בהכר לתודה ואור, שכח פחדים, פתח את נשמתך, והעולם שסביב יתחיל לשיר שיר חדש מלא בשמחה ובססגוניות.